הראשון של התרגיל, מה שבלט עבורי זה שהדסה נמצאת או לא נמצאת בפונקציה של המחשבה שלי. או אפילו אתה היית בזווית של, אז אם דיברת אז היית, ואם לא דיברת, כאילו לא היית. או הנות. וזה עדיין ישיר לי את החוויה של התפיסה, אני יכולה לתפוס את זה או לא לתפוס את זה כפונקציה של המחשבה שלי, אבל החלק השני, הדסה התחילה להשתנות לי בחזות שלי. וראיתי אותה אחרת מרגע לרגע, ממש כאילו ויזואלית ראיתי אותה אחרת. ואז זה יותר התחבר לי למה שניסיתי להתבונן לגביה להקרים. ואז אני, כאילו איך שפירשתי את זה, אני מקרינה עליה משהו, ואז היא נראית לי משהו אחד, ואני יכולה מחר להקרין עליה משהו אחר, ואני אתפוס אותה אחרת. וכאילו שזה פונקציה שגם של לא רק איפה התפיסה שלי, אלא כאילו, כי תפיסה זה נראה לי קיימת או לא קיימת, או שאני תופסת אותה, או שהיא לא תופסת, אבל אם אני מקרינה, זה כאילו, לא יודעת, הייתה לי איזושהי, אני לא יודעת אם אני צריכה להסביר, אבל הייתה לי איזושהי חדות של תובנה אחרת, שזה לא משנה אם היא קיימת או לא קיימת, זה משנה אם, אם אין לי, אם אני לא מקרינה אותה באותו רגע, אז היא לא קיימת עבורי, אז היא לא קיימת. נכון, כי את רק בעצם תופסת את המחשבות שנראות שלה, של עצמך. כן. אוקיי, יופי. כבר מתחיל לא רק הבנה אינטלקטואלית, היא ההבנה דרך חוויה. היה לך איזו חוויה מסוימת שאישרה לך להגיע לתובנה מסוימת. מישהו רוצה לשתף? פריל נעלם לי בשני מצבים, כאילו אחד כאשר באמת לא חשבתי על משהו אחר שלא קשור לפה אלא ממקומות אחרים, ואז הוא נעלם לי. זה היו מצבים שבהם באמת נעלם לי כשלא הייתה מחשבה, כשזה היה כל כך מהיר, כי ישר תכף קפצה לי המחשבה, הנה אוריאל נעלם, זאת אומרת, אז וזה החזיר אותו. כן, הוא נעלם, החזירה אותו. זאת אומרת שבעצם גם הלא, גם הכן, מקיים את המחשבה. נכון, כן ולא, זה מקיים את אמיתות הדבר. לכן זה לא נכון או לא נכון, או כן או לא, זה לא אמיתי. זה חלום לגמרי. חלום זה אומר לא קיים. זה נראה כאילו זה מתקיים וזה לא קיים. חלום. תתחילו להתייחס למחשבה כחלום. גם מקומות שיראו לכם מאוד ממשיים, אם תתייחסו למחשבה הזאת זה רק חלום. אני חולם את כל החלום הזה. גם בחלום זה נראה לי כל כך אמיתי, ואז אני מבין שזה לא אמיתי. עכשיו זה גם נראה לי כל כך אמיתי, רק אני חולם את זה כמו בחלום. אז זה לא אמיתי, זה אשליה. אוקיי, עוד מישהו? כשאמרת שתחשבו על מה אתם תעשו בערב, אז אמרתי, אוקיי, אני יושב עם רוני, ואז איך אני יושב עם רוני? ואז, אוקיי, העיניים מסתכלות על יהודה ואני רואה את רוני. ואז אני יכול לראות שאני, כלומר, יכולתי לראות שאני בין הזיה לבין להלביש על יהודה, להקרין עליו משהו אחר. ואז כשפתאום המחשבה הזאת נעלמת, יש פתאום גם ראייה של, פתאום יש נחיתה כזאת, כאילו שזה אמיתי ואני רואה את יהודה ממצמץ, אני רואה את זה נורא אמיתי. גשמי. גשמי, כן, זה פתאום נהיה נורא גשמי. ואז מתחילות לעלות כל מיני מחשבות חדשות, כאילו, איזה פרצוף אני עושה, איזה פרצוף אני עושה. אז אוקיי, כל הדיבורים האלה, זה נהיה מאוד מאוד גשמי. כן. ואז בעצם... זה התנועה של המחשבה מסונכרנת עם האובייקטים של העולם. זה תנועה בתודעה החוצה. כשהיא מסונכרנת עם האובייקטים של העולם החוצה, האובייקטים נראים אמיתיים. ואז זה הזיה או חלום? אז זה הזיה כבר. אני מאמין שהחלום הוא אמיתי. אתה יכול לחזור על ההבדל בין הזיה לחלום? כן.
חלום זה בעצם אשליה. נכון? הזיה זה כבר שהאשליה נראית אמיתית, וברגע שהיא נראית אמיתית, כתוצאה מזה אני ממשיך, אני מפתח חלומות חדשים סביב ההזיה. זה אומר כסף. כסף זה דבר דמיוני. אחרי שאני מדמיין שכסף, והוא נראה כל כך אמיתי, עכשיו אני מפתח חלום חדש שאני חייב שיהיה לי את זה, ואני רוצה שיהיה לי את זה, ואם יהיה לי את זה אני אהיה מאושר. בעצם יצקתי מהאשליה, היא חלום, ואז הוא נהפך להיות מוצק, וסביב המוצקות של אותו חלום אני עכשיו חולם חלומות חדשים. זה אומר, זה בגלל שהחלום כבר נהפך להיות הזיה, ואז כתוצאה מההזיה חלומות חדשים נוצרים. רק כל זה, זה אשליה. זה בעצם ההזיה היא ההזדהות עם חלום. אפשר, כן. כי גם כשיש תודעה בהירה, עולות מחשבות ויש חלומות. אוקיי. רק אפשר, זה תלוי בפרספקטיבה. אם אני מזדהה איתם, אז אני בהזיה. אם אני לא מזדהה איתם, אז אני רואה שהם חלומות, מי שאני מאיר אותם. אז הזיה זה כשאני מאמין שאני חפץ, כי אז זה נראה אמיתי, ואז החפצים של העולם הם גם ממשיים, נכון? זה ההזיה. אז היה דוגמה בעבר ששיתפתי אשליה, יש מחשבה מופיעה, ויש שכחה שהיא רק מחשבה, זה אשליה. ואז ההזיה, יש אני שמאמין שהמחשבה היא אמיתית. ברגע שאני מאמין שהיא אמיתית, יש לה משמעות. ואז אני מוצא את כל ההוכחות למה היא אמיתית. זה כבר אני מתחזק את ההזיה. יש מחשבה. כן, זה אשליה. נכון? מחשבה. אין מחשבה אמיתית. כל מחשבה בעצם היא תמונה מנטלית. דמיונית. ברגע שיש שכחה שהתמונה מנטלית, השכחה היא של האני. ואז האני הזה מאמין שהתמונה מנטלית היא אמיתית. הוא נותן לה משמעות לתמונה מנטלית הזאת. אמיתית זה אומר, יש נמר בתמונה, וזה כבר לא נמר בתמונה, יש נמר בפארק. התמונה נהפכה להיות פארק לאומי, ואני כבר יושב פה ויש נמר אמיתי, ועוד רגע הוא הולך לקפוץ עליי והוא גם יטרוף אותי, כי אני שכחתי שזה רק תמונה מנטלית, תמונה. ברגע ששכחתי שזה רק תמונה, אני כבר מאמין שזה אמיתי, ואז כל המשמעויות שזה אומר, יש נמר, הוא אמיתי, ההשלכות של זה, הוא יכול לטרוף אותי. ואז אני אמצא את כל ההוכחות, מה אני צריך לעשות בשביל שהוא לא יטרוף אותי. רק זה לא משנה את המצב שהנמר הוא תמונה. הוא אף פעם לא יקפוץ מהתמונה הזאת, והוא אף פעם לא יטרוף אותי. אז מה צריך לראות לאתר את זה? Hmm? מה צריך כדי לאתר את זה? להתחיל להפנים את מה שאת שומעת, ולהתחיל לראות את זה מבפנים. אני עוזה שבערב שלי הבן שלי הולך למדורה, ובא לי משהו צריך לעבוד, אז אני לא יודעת אם יהיה מישהו שישמור עליי, ואני מאוד מודאגת שיקרה לו איזה אסון, היום ונראה. כבר ימים שלהם אני מחוזה את התמונה המנטלית הזאת. אז איך אני מסיקה את זה?
את לא יכולה להפסיק את זה כי התמונות האלה עולות. יכול להיות שיהיה לך שווה ללכת להיות שם ולא להתערב ולהתבונן מה באמת קורה. ולראות אם הדמיונות שם פוגשים את המציאות. זה יכול להיות השיעור שנדרש ממך, אולי השיעור הכי חשוב. להיות שם ולא להתערב במה שהוא עושה? נכון, לא להתערב, להיות כמו צל. רק בשבילך להתבונן ולראות שכל הדמיונות שדמיינת עד לערב יפגשו את המציאות. ורק תשבי שם, בשבילך, לא בשבילו. בטח, אני אומרת, אני אהיה שם כי אני דואגת, אז פחות אני אשמור עליו שאני לראות מה... בסדר, רק את לא הולכת לשמור עליו, את הולכת להיות שם. אז תסביר לי שוב, איך אני הולכת להיות שם? את הולכת לשבת. אוקיי, ואם אני רואה שזה משהו מסוכן? לא, ולשתוק. הרי אם זה יהיה משהו מסוכן, כשזה יהיה כבר מסוכן, תתערבי, בסדר? עד שזה לא מסוכן, אל תתערבי. בואי נגיד, ושם אני עושה, מה שנשים יגידו לי, מה היא שוקקת בזה? תהיה ההצלה שלו, במידה והוא יצטרך הצלה, אוקיי? עד שהוא לא צריך הצלה, אל תתערבי. אז למה תוכל להיות שם? רק בשבילך לבדוק שמה שכל הדמיונות שהיו לך פוגשים את המציאות. כי אולי החוויה שתהיה לך שם היא תהיה כל כך שונה לחלוטין, שזה יראה לך, יאפשר לך לראות, וואו, איזה חלום, באיזה חלום את. זה הכל. זה הכל. כי אז את בעצם מבדילה בין מה שדמיינת לבין מה שקורה, ותראי ששם איך התודעה צריך תנוע לדמיון גם. נכון. אז גם תבדילי את זה. עד שהוא לא צריך הצלה, אל תצילי אותו. יכול להיות שאת תביני שאת יושבת שם להציל את עצמך. כן. מעולם הדמיונות שאת שרויה בו. עכשיו, אי אפשר לעצור את הדמיונות האלה. הם עולים, הם לא שואלים, כי כל הפחדים האלה, כל עוד אני מאמין שאני גוף פיזי, עולים. וברגע שאני מאמין שאני גוף פיזי, אני גם מאמין שהילד שלי הוא גוף פיזי, וכל סובביי הם גם גוף פיזי. אני מזוהה, אז מנקודת המבט של גוף פיזי, משהו יכול לקרות למישהו אחר, כי הוא גוף פיזי גם. יושבת שם בשקט ועושות חקירה? כן, זה טוב. בדיוק כמו שהיית יושבת פה, ואת תשבי שם. מה זה משנה איפה תשבי פיזית? נכון? כל עוד תעבדי עם המחשבות? ותקחי את זה כאת הולכת להיות בשתיקה בל"ג בעומר הזה איתו. זה אומר את לא מתערבת. שתיקה את לא אומרת, לא, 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 תיזהר. לא מתערבת. אז עובד לי גם האנשים אחרים, אני אגיד לי, מה זה, מה? לא תתחרף שינה. אף אחד לא ידע. אני לא אמורה לדבר עם אחרים גם, לא? אני אגיד לך שלום, תגיד שלום. עניינית, תהיי עניינית. את לא צריכה להיראות יוצא דוף. אף אחד לא ידע. זה בינך לבין עצמך. אפשר להיות, לשתוק בחיים או שקט מאוד בחיים, ואם יש דיבור מסוים להיות מאוד ענייני וזהו. לא חייבים להיות מיוט. השתיקה, אני אקריא תכף על משהו, מה רמנה מדבר על שתיקה. שתהיה בתוככם היכולת הבדלה גם לגבי זה, מה זה אומר. ובינתיים כשהתמונות האלה עולות, תתייחסי לתמונות האלה כאל מה?
חלום. חלום. אז מי חולם את זה? אני. כן, וללא זה שחולם את זה, מי אני? עוד מישהו מעוניין לשתף מה... הוראה, חווה? שני חלקים שונים של המוח, כי כן ראיתי, אבל בדמיונות ידי במקום אחר, כי ויזואלית כן ראיתי. כל הזמן. היא לא נעלמה לי לרגע, אבל ראיתי במקום אחר. רק התודעה היא פשוט נעה. כן. זה היה על שני מימדים, אחד כן. שתופס. זה מה שאני שואלת, שני... חלקים של המוח שעובדים? לא, או... לא, נעזוב את המוח. אנחנו מתעסקים עם מחשבות. אוקיי. מה שקורה, העיניים ממשיכות לראות, רק אין מי שתופס. היה. אז באותו רגע זה נע. זה נע, כי התנועה היא מאוד מהירה. מה זה נע? מחשבה יכולה לנוע בין... היא יכולה לנוע בין הקשבה לראייה. כי זה לא קורה בו זמנית. לא? לא. זאת התנועה המהירה של זיהית. אין יכולת של להקשיב ולראות בו זמני. רק זה נראה שאנחנו כן. כל הזמן. וזה לא. גם כשאתה יושב ובוהה, כל דבר שעשינו. הראייה לא נגמרת, היא שם. רק עצומת לב במקום אחר, אבל הראייה נמצאת. אתה אומר שזה הולך וחוזר כל כך מהר, אפילו לא שמים לב לתנועה? כן. נכון. וברגע שזה לא חוזר, אז גם לא, אז מאבדים את זה. למרות שהעיניים ממשיכות לראות. כן. הכל תלוי כמה שוקעת התודעה בתוך הדממה. הכל תלוי כמה שוקעת התודעה בתוך הדממה. ומי אני משקיע אותה. ללא המחשבה, מי אני, אם אדם... מה תלוי? מה אני רואה? או מה אני חושבת באותו רגע? מה נראה? כשהיא שוקעת, באופן שהיא שוקעת, אין אפילו ידיעה שהעיניים רואות משהו. הידיעה הזאת נעלמת. זה הכל כמה שקעה התודעה בתוך השקט והדממה של עצמך. בגלל שאם זה נשאר בתנועה, עדיין על פני השטח, כן, אז היא זזה מהר. אוקיי. אז אני לא בטוחה שחוויתי שקט בכל הימים מה שקורה, השקט משתקר, השתקפות ועדיין יכולות להיות מחשבות. זה כשהתודעה היא יותר שקטה ויותר בהירה, הוא משתקף. השתקפות של השקט. רק זה לא מספיק עמוק. ואז גם לתודעה היא אומרת, זה השקט? זה כלום. אין את החוויה... שהיא כל כך עוצמתית שזה... היא לעולם לא שוכחת את החוויה הזו. אני חושב שתיארת את זה, את כבר הבנתי שאני לא שם. את זה כבר. רק יש עדיין... זה הרבה אולי, או יש תנועה על פני זה, יש כיסוי.
בואו נעצור רגע, ניכנס פנימה, אני אשב נמוך גם, אולי קריר יותר.